אילן, אתה אפשר שתגיד לנו למה יש שתי צינורות במרפסת? בוא נראה לך למה יש שתי צינורות במרפסת. הרבה שאלו את זה, את האמת. שימו לב, בוא תראה להם. יש לנו צינור אחד, צינור 16, שהוא מוליך את המים מהברז בעצם לכל המרפסת, כמו שאתה רואה פה, לאורך כל המרפסת, שמכל אדנית אנחנו נוציא השקיה לכל אדנית. עכשיו, הצינור השני זה צינור 20. זה צינור 20 כמו שאתה רואה. הוא בעצם מה שעושה, אתה רואה את הסוף שלו? הוא מגיע לתעלת ניקוז של המרפסת, הוא בעצם עוזר, בוא תראה להם. הוא עובר מהאדנית לאדנית, המים בעצם צפים לגובה של הנקז. האדנית מפה מביאה את המים לפה, לשם וכן הלאה וכן הלאה, ואז זה מגיע לתעלת ניקוז בעצם, וככה המים מתנקזים ולא עושים בלגן ומים במרפסת. אז זה הצינור שמביא את האדניות. בוא תראה להם מפה, אתה רואה מהאדנית לאדנית, וככה זה מגיע בעצם לתעלת ניקוז, ואין מים ואין הצפות ואין בלגן במרפסת ואין לכלוך. זה עובר מהצינור 20 שהוא יותר עבה, שלא יהיה סתימות, שלא יהיה, אתה יודע, כל הבלגן הזה. והצינור 16 הדק יותר, הוא בעצם מוליך את המים מהמערכת השקיה שיש לנו שם לאורך כל המרפסת. זהו. אילן, אתה אפשר שתגיד לנו למה יש שתי צינורות במרפסת? בוא נראה לך למה יש שתי צינורות במרפסת. הרבה שאלו את זה, את האמת. שימו לב, בוא תראה להם. יש לנו צינור אחד, צינור 16, שהוא מוליך את המים מהברז בעצם לכל המרפסת, כמו שאתה רואה פה, לאורך כל המרפסת, שמכל אדנית אנחנו נוציא השקיה לכל אדנית. עכשיו, הצינור השני זה צינור 20. זה צינור 20 כמו שאתה רואה. הוא בעצם מה שעושה, אתה רואה את הסוף שלו? הוא מגיע לתעלת ניקוז של המרפסת, הוא בעצם עוזר, בוא תראה להם. הוא עובר מהאדנית לאדנית, המים בעצם צפים לגובה של הנקז. האדנית מפה מביאה את המים לפה, לשם וכן הלאה וכן הלאה, ואז זה מגיע לתעלת ניקוז בעצם, וככה המים מתנקזים ולא עושים בלגן ומים במרפסת. אז זה הצינור שמביא את האדניות. בוא תראה להם מפה, אתה רואה מהאדנית לאדנית, וככה זה מגיע בעצם לתעלת ניקוז, ואין מים ואין הצפות ואין בלגן במרפסת ואין לכלוך. זה עובר מהצינור 20 שהוא יותר עבה, שלא יהיה סתימות, שלא יהיה, אתה יודע, כל הבלגן הזה. והצינור 16 הדק יותר, הוא בעצם מוליך את המים מהמערכת השקיה שיש לנו שם לאורך כל המרפסת. זהו.